מיוחדים לאורה מור יוסף, אנחנו מלווים אותה כבר מזה זמן, מאז פורסם המקרה שלה. אורה מור יוסף היא אישה נכה, מוגבלת לחלוטין, שרצתה מה שכל אישה רוצה, להביא ילד לעולם, והיא נזקקה לכל מה שאפשר כדי להביא ילד, ליצור ממש ילד. היא נזקקה לתרומת זרע, לתרומת ביצית ולאם פונדקאית. וביום שהתינוקת הזו מגיחה לאוויר העולם, באים משירותי הרווחה, לוקחים את התינוקת הזו, היא נלקחת מידיה, והיום היא עותרת לבית המשפט. שלום, אורה מור יוסף. שלום. מה שלומך, יקירה? כבר כמה שבועות עברו מאז שדיברנו בפעם האחרונה. נכון. אומרים שהיא נזקקה לתרומת זרע, הזמן מרפא. אצלי הוא ממש לא, אני יכולה ממש להניח. לא מרפא. כל יום שעובר, ואת חושבת על הילדה שלך שגדלה, התינוקת שלך, שיצא, לא כל יום. שגדלה כל במקום דקה. אחר, כל דקה. כן, כל הזמן. נסי לתאר לי את זה. בת כמה היא היום כבר התינוקת? היא בת כמה חודשים. איפה היא היום? אין לי מושג. היא לא נמסרה לאימוץ אלא למשפחת אומנה בינתיים, נכון? משפחת אומנה, כשהיעד הוא אימוץ. וזה הרגע שאת פוחדת ממנו יותר מכל, שהיא תילקח? זה הרגע שאני לא מקווה שלא נגיע אליו. לא לשם התכוונתי כשרציתי להיות אימא. מותר לך לדעת, לשאול מה מצבה, מה שלומה, מי מגדל אותה, את יודעת? או שלא אומרים לך כלום? כלום, עונים ממני. כל קשר איתה, כל אינפורמציה. יש לך תמונה שלה? רק בדיוק כמה דקות אחרי הלידה. זהו. זה מה שיש לי. בינך לבינך נתת לה שם? כן, נתתי לה שם. איך קוראים? קוראים לה נתנאלה אלה. איך קוראים לה? נתנאלה? אלה. נתנאל אלה? נתנאלה. כן. אלה. נתנאלה אלה. אני אקרא לה נתנאלה? קרא לה אלה. אלה. טוב. כן. היום הגשת ערעור לבית המשפט, ואני רוצה להבין את ההיבט המשפטי. איזה סיכוי יש לך שבית המשפט יחליט לטובתך כנגד ההחלטה של משרד הרווחה, שכבר עברה גם איזשהו מבחן משפטי כמובן? שלום, דוקטור סגית מור מהפקולטה למשפטים, אוניברסיטת חיפה ומומחית לזכויות אנשים עם מוגבלויות. שלום, דוקטור מור. שלום, צהריים טובים. האם יש כאן אפליה של אורה על רקע הנכות שלה? האם נעשה לה אי צדק נורא בכל המקרה הזה? אני חושבת שבאמת נעשה כאן אי צדק. אחד הדברים שאני הייתי רוצה להצביע עליהם זה על אי ההתייחסות לעובדה שאורה היא נכה, ובעצם הרבה אפשרויות שפתוחות לפני אנשים אחרים להיות הורים לא היו פתוחות לפניה. היו גם התייחסויות במהלך הדרך, בעיקר בתחילתה, לחוסר היכולת של אורה להיות אימא. תביעות טענות שאחר כך נדחו או נעלמו מתוך הבנה שהם בעצם יפגעו בעוצמת הקייס של המדינה. אבל אני חושבת שיש כאן משהו שהוא מאוד חזק מתחת לפני השטח, שבעצם רשויות הרווחה לא רוצות לאפשר לאור, לוקחות את התיק הזה, את המקרה הזה של אורה, להפוך אותו למה נראו ויראו בהקשרים של פונדקאות בכלל, ובעצם מתעלמות מהסיפור הספציפי ומהמקרה הספציפי, כשאנחנו יודעים שלאחרונה היו הרבה הרחבות בהקשרים של פונדקאות והורות בכלל, שאפשרו לאנשים, לזוגות חד מיניים ולאימהות יחידניות, להצטרף למסלולים האלה של הורות אחרת בעידן הטכנולוגי הנוכחי. עכשיו רגע, הייתה החלטה של בית משפט שגיבתה את משרד הרווחה בהחלטה שלו לקחת את התינוק. קודם כל מדובר פה על הליך הפונדקאות, ובזה בעצם נתלים, לא נעשה באופן לחלוטין חוקי, וגם בעצם מדובר באם שאין לה שום קשר ביולוגי לתינוקת, לא בביצית, לא ברחם, לא בשום חלק בכל התהליכה. החלטת בית המשפט לדיני משפחה בבאר שבע נראית החלטה מאוד מבוססת, וזה באמת, אולי זאת אחת הבעיות שלה, אבל בעצם רבה נסתר על הגלוי שם. החלטה באמת התעלמה, אומנם הזכירה את הטענה לאפליה לפי חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות, אבל לא התייחסה אליה ולא העמיקה בה.
לא בחנה איזה סטריאוטיפים ודעות קדומות היו כרוכים בתהליך הזה, וגם את חוקי הפונדקאות, שזה פחות בתחום המומחיות שלי, אבל גם את חוקי הפונדקאות פרשה באופן מאוד מצומצם ומאוד לא עדכני. התפיסה של הפונדקאות הזאת כפונדקאות לא חוקית היא לא נכונה, היא פונדקאות שלא מוסדרת במסגרת במסגרת החקיקה הנוכחית, אבל כפונדקאות לא מוסדרת היא לא פונדקאות שהסנקציה בעונשה היא בצידה היא לקיחת ילדה מידי מי שיזם את הליך הפונדקאות. למיטב ידיעתי זה המקרה הראשון בארץ שמדינה, אני מרשה לעצמי להשתתף במילה, חוטפת תינוקת מבית החולים, ובעצם הופכת את המקרה הזה למקרה לדוגמה לאיזשהו מדרון חלקלק מדומיין, בזמן שיש פה מקרה שהוא מאוד ייחודי ומאוד ספציפי, עם היבטים שהמדינה מתעלמת מהם. אז מייצגת את אורה באיזשהו אופן, או שאת לצורך העניין רק מומחית? אני לא מייצגת את אורה, אני אזכיר באמת שמחר אנחנו עורכים כנס בנושא הזכות להורות של אנשים עם מוגבלויות, בעלים בתנועה, מחר יום חמישי, בשעה 3:30, בקריאת אונו. אנחנו רוצים, אני עוסקת בזכויות אנשים עם מוגבלויות, אני קראתי את הסיפור בעיתון, הוא מאוד נגע לליבי, הוא נראה לי סיפור שבאמת כל הנושא של המוגבלות בו מוחמץ, וזה לא מקרה, כי הנושא של זכויות אנשים מוגבלויות הוא נושא חדש יחסית. ואת חושבת שצריך לאפשר גם לאם מוגבלת שלא תוכל בעצמה, כמובן יהיה לה סיוע, של, סיוע כזה או אחר, אבל היא לא תוכל, זה ברור שהיות שהיא מוגבלת לחלוטין, היא לא תוכל באמת לטפל. אין לי ספק, קודם כל ישנם הרבה הורים, הרבה נכים שהם הורים, הרבה הורים נכים שיש להם ילדים והם מטפלים בהם יפה מאוד, חלקם הורים יחידנים, חלקם בזוגיות. אורה עצמה, שאני לא מכירה אותה, אז אני רק אגיד לה, נעים מאוד, כי מחר רק ניפגש. אורה עצמה עברה בדיקות גם של מסוגלות הורית, היא נפסלה לפונדקאות בישראל לא בגלל היעדר מסוגלות הורית, אלא בגלל שהזוגיות שהייתה לה באותה תקופה לא ענתה על הגדרות הזוגיות. יש לה משפחה תומכת. בעצם, ככה אני אכניס משהו באופן כללי על מוגבלות. אנשים עם מוגבלויות צריכים הרבה עזרה, אבל אף אחד מאיתנו לא יכול לגדל ילדים לבד. כולנו צריכים עזרה. אני חייבת בהקשר הזה גם של הסביבה. כן, להזכיר את הפער בין גברים ונשים במקרה הזה, כי רק לפני יומיים שוחחתי כאן עם על אביחי קרמר, חולה ה-ALS. שהחליט שהוא רוצה להביא ילד לעולם, הוא נעזר באישה שתלד לו את הילד. ולכן למרות שהוא מוגבל לחלוטין ואפילו תוחלת חייו קצרה מאוד מאוד, הוא יוכל ליהנות מילד שיקרא הילד שלו, בעוד שאורה, האישה הנחה, לא תוכל ליהנות בזכות כזאת. כן. כאן גם באמת באים לידי ביטוי ההבדלים ב... אפשר לקרוא לזה שאיבת זרע ושאיבת ביצית. תהליך של שאיבת ביצית הוא הליך מסוכן, שאורה עברה אותו פעם אחת והפונדקאות לא צלחה. שלוש פעמים. עברתי אותו שלוש פעמים. אוקיי, תודה על התיקון. אז קודם כל, לא כל הגברים יכולים להפיק זרע, אבל בהקשרים מסוימים זה תהליך שהוא פחות פולשני, מסובך ומסוכן. ולכן... באמת יש פה גם הבדלים בין גברים ונשים בהרבה מישורים. כן, מה הסיכוי של אורה לזכות לשינוי ההחלטה באמצעות בית המשפט? אני מניחה שהגיעו על לבגד. כן. אני חושבת, הסיכוי בערעור הוא תלוי כולו בבית המשפט. השאלה פה היא לא שאלה עובדתית, היא שאלה משפטית, למרות שיש גם בעיות עובדתיות בפסקי הדין, משום שהמדינה העדיפה שלא להעיד את אורה. ואחר כך בכתבי הטענות שלה העלתה טענות עובדתיות לא מבוססות שבית המשפט לקח אותן כנתונות. אבל מעבר למישור העובדתי, השאלה העיקרית היא שאלה משפטית, ובעצם זאת שאלה פרשנית שבית משפט בכל ערכה יכול לא חסום בפני קבלת החלטות חדשות. אני מקווה שבית המשפט המחוזי יהיה אמיץ, ואני כמעט בטוחה שבית המשפט העליון... ויפסוק מה? מהו הפסק שצריך לצאת כאן? מהו פסק הדין שצריך לצאת כאן? מה הסיכוי של אורה? בזכות איזה פסק דין? פסק הדין, קודם כל יש פה עוגן אחד שכמו שאמרתי אני פחות מומחית בעוגן של הפונדקאות. בתי המשפט בישראל הכירו בפונדקאות זרה, מה שנקרא. פונדקאות זרה גם לא אפשר לקרוא פונדקאות לא חוקית, אבל זה בעצם אנשים שפונים לאפיקים של פונדקאות בחול כי הם לא יכולים לעשות פונדקאות בישראל. אז בית המשפט, זאת השאלה העיקרית שבה הוא הרחיב, האם הדין ההודי חל, והאם זאת פונדקאות זרה או לא. אבל אנחנו יודעים שבתי המשפט בוחרים תשובות בהתאם להבנה הרחבה שלהם את הנושא. אפשר היה לקבוע שזאת פונדקאות זרה שהתקפה לפי הדין ההודי. אפשר היה לפרש בהרחבה את חוק הפונדקאות וחוק תרומת ביציות. חוק תרומת ביציות אומר שאישה שקיבלה תרומת ביצית, היא
לכאורה מבחינה משפטית בעלת הביצית היא האם. אפשר לעשות פה את הקונסטרוקציה המשפטית יחד עם, בתוך המעטפת של זכויות אנשים מוגבלויות, ולאפשר לאנשים מוגבלויות להיות הורים בעידן הטכנולוגי הזה. כן, אני מודה לך, דוקטור סגית מור מהפקולטה למשפטים בחיפה. אורה מור יוסף, תודה רבה לכם, ואני מזמינה אתכם שוב לכנס מחר. תודה רבה, אורה מור יוסף, גם לך, אנחנו נלווה אותך ונתעדכן כמובן בהתפתחויות. תודה רבה. תודה.